להתחיל עם מאיר. אנחנו נתחיל עם תרגיל שאני עושה... עשר עומתות. דרך אגב, אתה... אמרו שלא היה מטפס אם לא ינק. אתה בלייב בפייסבוק. אמרו שאי אפשר על כך לשתוק. הרחק הרחק יושב לו, חונה לו, גדוד עברי בליל חנייה, מוכן לפריצה, מוכן לחדירה. אין כאן זוגות, אבל זה שיר לזוגות. אני רק רוצה להגיד לך קטן. בבקשה, דובר צה"ל, דובר צה"ל. This is my friend, אבי משפט, his name is אופי גולני, he's a singer, he has a guitar, check my hand. רק רגע, תמונה בשביל העיתונות. עלינו. Yes, you are live on Facebook over here. Okay. And over here is my new Huawei. And you have a matching shirt. My father was in Thailand 1 month. He brought me this and the phone from Huawei. Okay. I'm here, Chiclip. This is... ובסוף נלמד אתכם ברוסית, אני מרשים עם העומק של הרוסית שלי, אחרי כל משפט תגידו דה. Huawei. Musica è tua.
Say loud to my new Awawi. Right now, Chiklin, Awawi from Thailand. Oh,
איתמר כאן מצטרף בפרקי השם, ולפי תורתו של הרב, כל משטח, השולחן, שם יש לנו תוף בס, יש לנו גם מזלג וסכין, ומבחר של צלחות, פין פין פין. איזה עוד שיר שם אתם רוצים כרגע? משהו רגוע או משהו קצת יותר מהיר? אבא שלי קנה אותו ב-2009. אוקיי, זה שיר שמספר על יחסים, על סוג מסוים של אישה, שיודעת שכדי למשוך גבר צריך לתת לו לחכות, לחכות. לא אוהב אותה יותר. יש גם את הבימי נורא נפלא, ואני רוצה ללמד אתכם בסוף, אם תשאירו איתי, אחרי הבית הראשון, דווקא אז אני אוהב אותה יותר פעם אחת, אחרי הבית השני פעמיים, ואחרי הבית השלישי שלוש פעמים. מי כאן בגד אי פעם בבן או בת הזוג שלי? אני אמרתי לך שאתה משודר לפייסבוק? אבל אני מרגיש ממש לא. אופר, אופר, בפלאפון הזה אתה בלייב לפייסבוק. דווקא אז אני אוהב אותה יותר דווקא
השיר הזה נשמע טוב, שיש עליו הרבה קולות וחיים. תודה. אפשר גם... איפה הביצה? הגיע לך? לא, איפה הביצה, גיא? אורייט. אתם רוצים לעשות את פרשת הבר מצווה שלי? כן? אוקיי. אתם תראו שאת הפרשה הזאת, גם אתם, אם אתם מעל לגיל 40, סביר ששמעתם כמה פעמים. אני אתחיל עם כל המועזים. יאללה אופר, גולני מירושלים. גנה אותם ב... לא, במקור. הם היו מלאות ב... כל. הוא נקרא אותם ב... סתיר. אופר גולני נולד בעצים. נכון, עצלי. והכיל אותם מה? שקיו. מה הוא עשה? הוא לקח אותם לסרט באיזה תדירות? כל המים. אבל יום אחד הוא גם... עדיין מנומנם. חיפש את המגפיים, איפה? הארון. עוד לא יצא מהארון. הוא ראה מקום שהם היו רק גבאים נשארו שסיפלו לו את הכל והגיון תשאירו איתם מצפון שני כי נענה על הגונים הם וגדות הפועים הוא חסר תחמת גבאים ונכנסיים שתרים קודם קודם השירות מסיב אותו המגדים יש כאן גיטריסטים? אף לא אחד? אני מתייחס לזה בתור שיעור חינם. אנחנו נלמד היום קצת כבלת ועוד שירים ישראלים משנות ה-70, אבל בעיקר בעיקר. תשלימו לי. איך דרכו יצא יחף, מסונן בגב, הוא כולו מודע להם, עומק הצוד, ששאל אם ראו את זה. אגב, מה? רק מתוך מסמוס ישבילים את התשובה. כבר הוחלט בכפר בנים, במצב כבר שביל, הריגרסיה במוחו, השתולל לעשות פעמים. אנחנו נכנסיים שתמיד צריך יותר. רק רגע, עוד מעט זמן. שפנה חסר עונים למדות חיפוש פעמים, תצבן על הספקיד הקאבה, למה לי תצבן כי נעליים? שימו לב, יש פה מדרש של הרב דני סנדרסון על מקום הגוף והנשמה. והנה, ליד חווה, שם מילת המנית. הוא ראה עקבות שלא נעשו מזמן, זה חשוב מאוד. הוא שם ליד הזיכים, הוא שמע הוא לקשושים, בזרועות הניו יורקיאנקיס מצא אותם. לא ידע הוא מה לעשות, אם לצחוק או רק לפצות מה שלא יהיה. הוציא את המטבחת, את ההוא בצד לקח, ושלף את האקדח, שירה עליו כתוב וחראה, בתחת. כי נענה עליי, בוני מהר, וגרבי גרבי, כרוח חסר, אך מנה, הוא מנה, ג'סטר. קשה מאוד להשיג אותם כעת בפעם השנייה, פעם אחרונה, כי נעלה עליי, כל דרך ודרכו, הימור, אז מה גם, בומי,
תשאל את גיא או את פרנק זאפה. Yeah.
ותגיד בכל הרצינות יפתי
$1,000 ואני מתבזר